חוטים, חוטים, חוטים. מה לכם חוטים לעזאזל? צום הברית של עם ישראל, צום החיים שלנו חוטים, צום החיים שלנו חוטים, צום החיים שלנו חוטים. תראו, תראו, תראו. איך נסראללה, אח שלכם נסראללה, חוסל, בודד למעלה, מחפש את אללה מובטל, ואין שום בתולה לללה בכלל, שאפילו במקל לא תיגע בכל אותם טיפשים שלא מנהיגים ולא כיכורים, הם בסך הכל קשישים. קשישים עם תרבושים, אשר במסגדים ובנאומים נהגו להתלהם ולדרוש בעבור בצע הכסף, השתן עלה להם הראש. צו צו צו, בחיים שלנו, בחיים שלנו, כן, לעזאזל. צום הברית של עם ישראל, כמה זעקתי בדרכים על חשיבותה של האחדות, כי בה טמון הכוח והיא מקור היהדות. וצריך לזכור את השיעור שקיבלנו, לא לזלזל באויב. גם אם הוא תימני קטן צעקני, זה עלול להיות כואב. וחשוב שניזהר מחטא היוהרה, וראינו כבר בשביעי לאוקטובר מה קרה. ששאננות וביטחון עשו לנו רק רע. צום החיים שלנו, צום החיים שלנו. חוטים, אתם חוטים, חפשו לכם אויבים אחרים. זוהי הזהרה, כי אם תמשיכו ככה תחוסלו לפני שתבינו מה שקרה. אז תזכרו שהוזהרתם עם תימני, חוטי, מסוכן ומג'נון, וגם אני החסר, ג'חנון. ואם יש משהו בריא בכיוון שלכם, זה שאני אוהב חלבה.